לשלוף קלפים נדירים, תעשו לייק, תירשמו לערוץ ובואו נצא לדרך. מוכנים? כמה התגעגעתי לפיצוצים על המסך, חברים. אוקיי, אנחנו לא נפתח את כל הבוסטר בוקס עכשיו, צריך לשמור כמה, אז יש לנו פה כמה חבילות. בואו נתחיל מהחבילה הראשונה שלנו, ואתם בחרתם איזה בוקס לפתוח. היו לי שני בוקסים, אחד ימין, אחד שמאל, ואתם בחרתם בקבוצת הוואטסאפ. אז הנה חברים, אני פותח את החבילה הראשונה של פנטזמל פליימס, קוד לצד, אחד להתחלה, נחשו את האנרגיה. אני מתחיל במים, ויש לנו מתכת חברים. איזה קלפים מהממים יש בסט הזה. כמובן זה הסט של צ'אריזארד, יש פה פול ארט של צ'אריזארד, יש פה אלט ארט של צ'אריזארד מהמם של מגה צ'אריזארד עם כל ההתפתחויות שלו. איזה קלף מהמם, שני כוכבי זהב, ויש פה גם קלף זהב של צ'אריזארד. יש קלף זהב אחד בסט הזה, וזה הקלף הזה של צ'אריזארד. הלוואי ונשלוף אותו, כי את כל מה שאני שולף, כל מה שיוצא, אני מחלק לכם בעולם הפוקימון חברים. כן, אנחנו ממש עוד רגע נפגשים, יום שישי נפגשים בכנס הכי מטורף שיכול להיות בראשון לציון, ושם אני הולך לחלק לכם את כל הקלפים שאני שולף ועוד הרבה פרסים ומתנות. בואו נראה אם יהיה לנו קלף מיוחד וקלף נדיר. קלף ראשון חברים, קלף EX ראשון מהסט החדש. יואו, זה יפה כל כך חברים. אני לא עוצר, אנחנו עוברים עכשיו לחבילה הבאה שלנו, ונראה אם נצליח לשלוף לכם עוד קלף מטורף ונדיר. אז יש פה המון קלפים מהממים בסט הזה. בואו נראה, קוד לצד, אחד להתחלה, נחשו את האנרגיה, אני אומר על חושי, ויש לנו לחימה חברים. אז יש פה עוד קלפי אלט, אתם יכולים לראות אותם על המסך. אני שם ביפנית כי הם עוד לא יצאו באנגלית. יום שישי הסט הזה יוצא, ומה שמגיע לארץ זה בוסטר בוקס ועוד מארזי בליסטרים קטנים. ה-UPC וה-ETB יגיעו בהמשך, לא לדאוג, הם יגיעו בהמשך. אז ביום שישי ההשקה, אז יש לנו כאן קלפי אלט מהממים, יש לנו פה עוד קלפים כמו הפיפלופ ממש יפה, ויש פה קלף של מיאו מהמם. אני מאוד רוצה את זשיאן, הקלף של הזשיאן ממש יפה בעיניי, אני מאוד רוצה לשלוף אותו. וביום שישי מגיע גם עוד מארז, בעצם הסט הזה יהיה בכל החנויות, כן, לא רק בעולם הפוקימון, לא לדאוג, בכל החנויות תוכלו לקנות אותו, אבל בעולם הפוקימון נפתח מלא ממנו, ותכף אני אראה לכם איזה עוד מארז מיוחד מגיע. אבל בואו נראה אם יש לנו קלף מיוחד. יואו חבר'ה, שלפנו קלף אלט שני כוכבי זהב של דון. בואו נראה אם יש עוד קלף נדיר. קלף אלט, חבילה שנייה מהסט הזה חברים. איזה סט מטורף. ואתם יודעים את הקלף הזה אני הולך לחלק לכם בכנס. איזה כיף. אתם יודעים מה אומרים עכשיו, נכון? סליב וממשיכים לחבילה הבאה שלנו חברים. יואו, איך אני מתרגש, איזה כיף. קוד לצד, אחד להתחלה, נחשו את האנרגיה, אני אומר מתכת, ויצא לנו 10 חברים. אז אתם בטח רוצים לראות איזה עוד מארז מטורף מגיע לחנויות ביום שישי. שימו לב, זה המארז הזה של לוקריו, מגה לוקריו. יש פה פיגר, תראו את הפיגר, יש פיגר של לוקריו ומבחר סטים מטורף. יש לנו פה גם מגה אבולושן וגם דסטנט רייבל וגם ג'רני טוגדר וקלף ג'מבו. תראו איזה יופי. אנחנו כמובן נפתח את המארז הזה בהמשך בערוץ, לא לדאוג, אנחנו נפתח אותו, אבל שתדעו מה יש. איזה מארז מטורף, בא לי את הפיגר כבר לשים אותו פה מאחורה, ואיזה עוד קלפים מטורפים מחכים לנו בסד הזה. בואו נראה קלף מיוחד וקלף נדיר. לא נדיר, לא נורא. בואו נעבור לחבילה הבאה עם מגה צ'אריזארד חברים. יום שישי כולם יוכלו לפתוח מהסט. איזה כיף. קוד לצד, אחד להתחלה, נחשו את האנרגיה.
אני אומר אש, ויש לנו עכשיו על חושים מגיע אלינו, חברים, אז לא לשכוח, יום שישי סינמה סיטי ראשון לציון, 14/11, אני לא יודע מתי אתם רואים את הסרטון, שלא תפספסו אותו בשבוע, כן? אז אנחנו נפגשים בסינמה סיטי ובשעה 1 מתחיל המופע הגדול, מופע הפוקימון הגדול, עם סרטון מיוחד על המסך הגדול, שם אני אפתח עוד חבילות, ורק מי שיגיע יוכל לראות מה פתחתי, מה שלפתי, וכמובן מה שיוצא אני אחלק לכם, ויהיו המון הגרלות, גם על בוסטר בוקס של הסט הזה תהיה הגרלה, ועל המון דברים, על המון מארזים, המון קלפים, המון חבילות. חבר'ה, תבואו למופע, כרטיסים אתם יכולים לקנות באתר של הסינמה, יש גם קוד קופון על המסך, אל תפספסו את המופע הגדול, הוא מתחיל בשעה 1. בואו נראה אם יש קלף מיוחד, זה היה נדיר, זה נדיר. אנחנו ממשיכים עם המגה צ'אריזארד. איפה אתה מגה צ'אריזארד? האם נשלוף לנו קלף זהב? קוד לצד אחד להתחלה, נחשו את האנרגיה, אני אומר אופל, ועכשיו מתכת. איפה האנרגיות היום? חברים, תכתבו לי בתגובות אם אתם מגיעים לכנס, כי הולך להיות מדהים, הולך להיות מטורף. אני כל כך רוצה כבר לפגוש אתכם ולראות אתכם, ואני לא מאמין שקיבלנו את הסט הזה. כמובן שאנחנו יכולים לפתוח אותו לפני הזמן בערוץ של העולם של אורן. חברים, אנחנו פה ביחד בשבילכם, מראה לכם את הקלפים לפני כולם, שתוכלו לדעת אם אתם מעוניינים בסט הזה או לא. כמובן שנפתח ממנו עוד המון בהמשך, וביום שישי כולם פותחים, כולם פותחים, יהיה מטורף. בואו נראה קלף מיוחד. מה זה? וואו, תראו איזה קלף מהמם. מה זה הקלף הזה? איזה יופי, איזה יופי. וואו, תראו את העיצוב, איזה חמוד הוויגליטף. וואי, מה זה הקלפים האלה? מה קורה פה? חבר'ה, תראו איזה יופי. אחד מכם הולך לחזור איתו הביתה. מה? בואו יש קלף נדיר? לא, סליב, וממשיכים לחבילה הבאה שלנו. אני לא רוצה שזה יפסיק, אני לא רוצה שזה ייגמר. בא לי לפתוח את כל הבוסטר בוקס, אבל צריך לשמור כמה לסרטונים אחרים, חברים. כן, קוד לצד אחד להתחלה, נחשו את האנרגיה. אני אומר חשמל האנרגיה. חברים, אז מה הולך להיות בכנס? למי שעדיין לא יודע ולא שמע ולא ראה מה הולך להיות בכנס המטורף, כנס הפוקימון הכי גדול בישראל, אז הולכים להיות הפעם המון דוכנים. כן, גם דוכן הפוקיפופ שופ עם גבריאל שיהיה לו שם המון מוצרים, וגם את המכונות של פופי שמסובבים ב10 שקלים ויוצא לכם קלף נדיר, וגם הדוכן של מיסטר אליום עם המון פופים, ועוד דוכני פופים שיהיו שם, ויש לנו גם את דוכן הדירוגים של דור מנטל מטורף. תביאו את הקלפים שלכם שתוכלו לראות. יהיה לנו שם עמדה של הנידו קווינס, הספניות פוקימון ישראל עם דוכן האומנות המטורף שיש להם, ויש לנו גם עמדות של נינטנדו סוויץ', יהיו לשם 8 עמדות נינטנדו. חברים, תוכלו לשחק בסוויץ' במשחק החדש של פוקימון. איזה מטורף, והצטובב שם צ'אריזארד, ויגיעו מלא חברים, ודוכנים של הספנים, ויש שם גם את קאי קולקטורס עם קהילת קולקטורס שמגיעה עם המיסטרי שלהם. חבר'ה, אני מקווה שלא שכחתי כלום, שלא יכנסו עליי, באמת הולך להיות מדהים, מטורף. וכמובן הדוכן שלי, אני ותומר הצלם שלי גם נהיה שם בדוכן עם תיבת האוצר והצמידים החדשים הירוקים, שכל מי שקונה צמיד גם נכנס להגרלה, וגם חבילות המיסטרי החדשות שאני עושה יחד עם פופיס. חבר'ה, אתם לא ראיתם כנס כזה, זה אפילו לא המופע, זה רק הפעילות בחוץ שהיא בחינם לכולם, כאילו איזה מטורף. תביאו את האלבומים, את הקלפים, חבר'ה, יהיה מדהים, ובמופע אתם גם עולים איתי על הבמה. נו, אני רק מדבר אבל אני לא פותח. בואו נראה אם נדיר. לא נדיר, אני כבר עובר לחבילה הבאה. וואו, איזה טירוף הולך להיות. קוד לצד אחד להתחלה, נחשו את האנרגיה. אני אומר אופל, ויצא לנו על חושי. חבר'ה, רוצה לפגוש אתכם, ואתם זוכרים, כל מי שמביא לי ציורים, ברכות, דברים, אני מראה את זה גם בערוץ שלי. לא לקנות לי דברים, אבל אתם יכולים להביא לי מתנות שהכנתם, שציירתם. באמת, אני מעריך את זה מאוד. תביאו, ואני אראה את זה בסרטונים שיהיו בהמשך. בואו נראה אם יש קלף מיוחד וקלף נדיר.
לא נדיר, אני כבר עובר לחבילה הבאה עם מגה גדגר. חברים, שנה הבאה זה 30 שנה לפוקימון. אתם יודעים מה זה אומר 30 שנה לפוקימון? קוד לצד, אחד להתחלה, נחשו את האנרגיה. אני אומר מים, בא לי מים, ויש לנו עשב. חברים, שנה הבאה בעצם הסטים הבאים שייצאו זה יהיו בחגיגות ה-30 שנה לפוקימון. יהיו המון שיתופי פעולה עם המון חברות כמו לגו, אדידס, באמת מלא דברים מטורפים. הרבה הפתעות מחכות לכם ב-30 שנה לפוקימון. אירועים גדולים, כנסים, מה לא יהיה שנה הבאה, תתכוננו. אז עולם הפוקימון ממש עוד רגע, זה הכנס האחרון לשנה, כי בדצמבר אני לא עושה עולם הפוקימון, אבל אני כן אהיה בירידים וכנסים ומפגשים, אז תמשיכו לעקוב, תצרפו גם לוואטסאפ וגם לאינסטגרם שתוכלו לראות איפה אני נמצא ולאן אני הולך ומה אני עושה. אז עולם הפוקימון לא יהיה בדצמבר, לא יהיה בחודש הבא, אז אם אתם רוצים לחוות את עולם הפוקימון, עכשיו זה הזמן שלכם, ושנה הבאה אנחנו הולכים לעשות דברים הרבה יותר גדולים, הרבה יותר חדשים, הרבה יותר מטורפים, אבל לא לפספס את הכנס הקרוב, האחרון של השנה הנוכחית, רגע לפני ה-30 שנה לפוקימון. בואו נראה אם יש לנו קלף מיוחד, וקלף נדיר. וואו, מעולה, אימפליון אקס, חברים, יצא לנו אקס, וממשיכים לחבילה הבאה, חברים, ויש עוד דוכן שמגיע לכנס ששכחתי, אבל הנה עכשיו אני אגיד לכם מי זה. קוד לצד, אחד להתחלה, נחשו את האנרגיה. אני אומר חשמל, הולך לי היום עם החשמל, חברים, מה קורה? הולך לי היום עם החשמל. אז חברים, הדוכן נוסף שמצטרף אלינו לכנס זה של קבום, חברים, דוכן הספורט, קלפי הספורט והכדורגל. אז אם אתם אספני ספורט, אם יש לכם חברים שהם אספני ספורט, מה קורה לי עם המילים? תביאו אותם לכנס, זה פעם ראשונה שהם מגיעים, תבואו להראות להם אהבה. איזה מטורף הולך להיות, לא לפספס את הכנס הכי מטורף שיכול להיות, והוא מתאים לכולם בכל הגילאים. אז תביאו את כל החברים והמשפחה, ובואו נראה קלף מיוחד וקלף נדיר. לא נדיר, אנחנו עוברים לחבילה האחרונה. אני לא מאמין שזה כבר נגמר, אבל בכנס יש לי פה עוד חבילות לפתוח איתכם, ואנחנו הולכים לפתוח מלא. אני מתרגש. קוד לצד, אחד להתחלה, נחשו את האנרגיה. התחלתי מים, שם במים, ויש לנו החשמל מככב היום, חברים. וואי, איזה כיף. אז תודה רבה ליבואן שגם הביא לי את המוצרים ותומך ועוזר לי לפתח את הערוץ שלי. תודה רבה, מעריך את זה מאוד, ותודה רבה לכל מי שמאמין בי, ותודה גם לכם, לצופים שלי, לעוקבים שלי, שאתם נמצאים כאן ותומכים ואוהבים. אוהב אתכם המון, הכי אוהב אתכם בעולם. אתם מטורפים, הקהילה הכי טובה והכי איכותית שיש בארץ. אוהב אתכם בטירוף. יום שישי נפגשים, אני רוצה לבוא ולראות את כולם. בואו נראה אם יש לנו קלף מיוחד וקלף נדיר. לא נדיר, חברים, איזה מטורף הולך להיות יום שישי. עכשיו אתם יכולים ללכת לקנות כרטיסים למופע ולראות את הסרטון הזה ואת הסרטון הזה. ריקוד הקרינג' מתחיל עכשיו.